היה לנו אירוע בצוות, שחר, כאילו שחר סטרוק, בזמן שגרה, בזמן הכי לא צפוי בעולם, נמצאים שתי אנשים מתוך החדר, יש ביחידה כזה חלוקה, יש לך שבועיים שאתה בכוננות, ושבוע שאתה באימונים, ואנחנו בדיוק לפני יציאה לאימון, זוכר כל החבר'ה עובדים, יש לנו עובדים בפלגה וזה, ואני זוכר, כאילו זה משהו שחקוק לי, כאילו זה כמו איזשהו סרט רץ כזה, שיש שיר חדש של עומר אדם, איפה כל החברות שלך, משהו כזה. כאילו, ושם שמים אותו פעם ראשונה, ורמקולים וזה, ויש בום, שאני בהתחלה לא מבין אם זה, כאילו זה נשמע כמו פיצוץ של חשמל, כאילו, אני זוכר בתור ילדים, כאילו, היינו זורקים כזה כדורים, ונוגעים, כאילו נותנים לחשמל לגעת אחד בשני, ואז זה היה פיצוץ, כאילו, בחוטי חשמל, זה מאוד הזכיר לי את זה, רעש של חשמל שמתפוצץ, וזהו, ואז אני, כאילו, נהיה בלגן, אני רץ, אני נכנס לחדר, ואני מבין שדי החיים שלי השתנו, כאילו, מרגע שאני רואה את התמונה שאני רואה. בעצם, שחר ועוד בחור מהצוות, שיחקו בנשק, שיחקו באקדחים, ואחד מהם היה, כאילו, כל העניין של משחק בנשק, כאילו, זה לא היה איזשהו משהו שטבוע בצוות, זה היה משהו מאוד מאוד נקודתי, וזהו, הם שיחקו בנשק, אחד מהם היה מטוטב, אחד היה עם מחסנית, שחר היה מטוטב, והבחור השני היה עם מחסנית, פשוט ירה כדור שפגע לו ישר בלב, אז אנחנו לא מבינים את זה. אני נכנס לחדר, מתחיל לטפל את הדברים. אתה נכנסת מהר לחדר? כן. מהראשונים? כן, אפילו הראשון. כאילו אני רואה את שחר עוד עומד. וזהו, כאילו, אתה יודע, תמונות כאלה שלא יוצאות. אתה יודע, יש עוד מישהו מהצוות שכאילו, אתה יודע, אנחנו צוות. כאילו, זה כל מה שאני מסביר, כאילו, אנחנו צוות, וכאילו זה נפער בור. כן. וזהו, ואני זוכר את כל הבלגן מסביב, ואתה יודע, ודם, וזה החדר שלנו. זה החדר שלכם? כן, זה פאקינג החדר שלנו, כאילו, אתה יודע, אנחנו בשתי חדרים, פאקינג החדר שלנו. אתה יודע, אני ושחר, אנחנו מסיימים, אתה יודע, היינו יוצאים סופאשים וזה, כל הצוות, אתה יודע, הוא חלק מאיתנו, החברים שלנו מהבית הם חלק מאיתנו. וזהו, ואז נהיה בלגן, ואמבולנס וזה, מתפעילים את האירוע מאוד מאוד מהר. אני חושב שתוך 3 דקות הוא כבר על אמבולנס. תבין את הרמת תפעול, כאילו, בתוך היחידה, תוך 3 דקות מגיע פורדבולנס, אתה יודע. אתה מבין בשלב הזה שזהו? לא. לא. כאילו, היום אני מסתכל בדיעבד, אני יכול להבין, אבל לא רציתי להבין. ואז מתקשר אליי המפקץ. אני זוכר, גם יש תחושה כזאת של, זה פגש אותי איפשהו, עשיתי ריברסינג לאחרונה, ואני זוכר שאחרי האירוע נגמר, היה לי איזו תחושה כזאת של, כאילו נפל לי כל האנרגיה בגוף, כאילו פשוט נפלתי, אחרי כל הטיפול וזה, פשוט אני זוכר שנפלתי לארץ, לא הצלחתי לעמוד, כאילו אמרתי וואו, כאילו זה היה איזה טיפול כזה מאוד מהיר, וגם איזו הבנה כזה של, הכל השתנה עכשיו. וזהו, מתקשר אליי המפקץ, אומר לי, תשמע, המצב לא טוב, תכין את הצוות, וזהו, ואז נכנס המ"פ, והוא אומר, החייל נהרג. ככה הוא אומר? ככה הוא אומר, חייל נהרג, ואתה יודע, כל ההכנות, הלוויה, זה, כל מיני דברים כאילו, כל מיני טיפשות של צבא, אתה חושב שהמשפחה של שחר היו כמו ההורים שלנו, שממש מגיעים כל שבת וזה, והצבא, כאילו ההתנהלות של הצבא הייתה מחורבנת לגמרי, כאילו מגיעה איזה פסיכולוגי, דבר איתנו קצת, מגיעים מצח, יום למחרת יש הלוויה, המפקד יחידה אומר לנו, אתם חיילים, לא לפקוט, כאילו זה דברים שממש זכורים לי, כאילו אתם מגיעים עכשיו על מדים וזה, כאילו אני זוכר שאני מתעורר בבוקר, כאילו
אחרי הלילה, אתה יודע, עשינו כזה לילה כזה ביחד, היינו בשוק טוטלי. ואני מתעורר בבוקר, אני אומר, פאק, זה לא היה חלום. כן. כאילו, זה לא היה חלום. זהו, הלוויה וזה, ואומרים לנו לא לדבר על הדברים, כי הכל תחת חקירה, ולא להעביר למשפחה איזשהו משהו לא נכון, או דברים כאלה, וממש יוצרים לנו גם ריחוק, מול המשפחה, מולנו בתוך עצמנו, כל זה נגמר, ואני טיפה מקצר את זה רגע, ואנחנו מיד אחרי זה חוזרים. עזוב שאתה מרגיש שאתה עם כתם שחור, אתה יודע, אתה בתור יחידה מובחרת, ובצוות שלך קרה הדבר הנורא מכל. מתי זה קרה בדיוק? זה קורה ממש בתחילת הלוחמים. אנחנו אולי 4 חודשים בלוחמים, חצי שנה, משהו כזה. וזהו, ואחרי זה ישר רצים, עולים על הסוס בחזרה. הלוויה, זה כאילו אחרי שנגמרת ההלוויה, כבר בשבעה אנחנו בפעילות.